קצת גזר. הגזר נעלם. אוקיי. אבל מן הסתם שאנחנו לא נעשה את זה בבית. בוא נשחק בזה. מה? איפה זה? טוב. בסדר. אני אקח את הטלפון שלי. איפה הטלפון? זה מגניב. טוב. הבנתי עכשיו את זה. פחדתי מהר. מה שמזור שאם נפגע אחת מהחיות האלה היא הולכת להפוך ליום. כמעט. צריך 2 דקות על אש. נעלם הגזר שוב. נעלם הכרית. טוב, ביי, זה הסרטון די קצר.